מה נשמע אנשים? כאן זיו, the next level, והיום רציתי לדבר איתכם על שני דברים שיעזרו לכם להתמודד עם לחץ. אז בואו נתחיל בסרטון. הדבר ראשון זה אם דברים לא קורים בשליטתכם, אם זה לא באחריותכם, אז לא לקחת את זה ללב. אם נגיד יש הפסקת חשמל פתאום, ואתם כמובן שזה לא אשמתכם, בקיצר אל תתרגשו מזה יותר מדי ואל תלחצו מזה, כי בסופו של דבר זה לא באשמתכם, וזה יכול להיות עם גמון דברים כמו מזג אוויר וכל דבר שלא נמצא בשליטתכם. אין מה לעשות, הדבר הזה קורה וזה לא בשליטתכם, ואם זה לא בשליטתכם אז אין לכם מה לעשות, אז תפסיקו להילחץ. וזה גם מחבר אותי לטיפ השני ולדרך השנייה, שזה בעצם לחשוב על פתרונות ולא לחשוב בעצם לצאת מהדבר הזה שיש לי בעיה ולעבור למצב של פתרון. במקום לחשוב, אוי איזה בס, יש עכשיו הפסקת חשמל, אוי כל כך רציתי לעשות משהו במחשב, לחשוב על פתרון, מה אני יכול לעשות. למשל בהפסקת חשמל, אולי אני יכול להשתמש נגיד בטלפון, בנקודה חמה של הטלפון, אולי לעבור למקום שיש בו חשמל, אולי לעשות דברים אחרים שלא קשורים לחשמל בכלל. כל מיני פתרונות יכולים להיות, ואתם צריכים להתרכז בפתרון ולא בבעיה. אז זה בעיקרון שני הטיפים שלי להתמודד עם לחץ. אני מאוד מקווה שעזר לכם והבנתם, ואם אהבתם אני מאוד אשמח אם תוכלו לפנק בלייק ולהירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון. ואם אתם אוהבים את התכנים האלה, את הסוג של הלמידה הזאת, אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי באינסטגרם, כי גם שם אני מלמד. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי.